בואי, היום אני אראה לכם טוויקים שווים מסידיה לאייפון. אוקיי, בואו נתחיל. ממש שווים, כדאי לכם להוריד. אוקיי. טוויק ראשון, אקטיבטור, מאפשר לשים קיצורים. עושה קיצורים, אני לא משתמש בזה. סתם, אני לא אוהב את זה כל כך. טוויק שני, אנדרואיד לוק XT, שמאפשר נעילה כמו של אנדרואיד, כמו שאתם רואים שיש לי. כמו שאתם רואים. אוקיי. יש לזה עוד דברים, למשל פאקמן, שאוכל את זה. ואנדרואיד. אני אישית אוהבת את זה. אוקיי, טוויק שלישי, אפלוקר. אפלוקר, נגיד שאתם לא רוצים שהם יסתכלו לכם בהודעות, אז אתם עושים קוד, ואז זה נכנס לכם להודעות. אוקיי. טוויק רביעי, ברל, שאני מניח שכולם מכירים, שמאפשר הזזה של דפים בצורה יפה יותר. יש עוד הרבה אפשרויות הזזה, אני פשוט אוהבת פאקמן. טוויק חמישי, דיספליי רקורדר, שאיתו מקליטים את המסך כמו שאני עושה עכשיו, לא צריך להסביר. טוויק שישי, פייקופטר, אופרטור, שזה כאן אתה יכול לשנות את השם. טוויק שביעי, שאני גם אוהב. נגיד, אם אין לכם כוח שחברים שלכם ישחקו באייפון, אתם משנים את הסיסמה. כמו שאתם רואים, עכשיו יש 5%. ממש טוב. אוקיי. טוויק שמיני, גרבי בורד. ממש טוויק כיף. אני עשיתי על ידי ניעור המכשיר, שכל האייקונים זזים. טוויק תשיעי, אינפינידוק, שמאפשר לשים על הדוק הרבה אפשרויות, כמו שאתם רואים. טוויק 11 זה מאסקס, שכמו שאתם רואים, יש כאן, אני עשיתי ציור של אפל, אפשר לשנות את זה למה שאתם רוצים. יש כאן הרבה אפשרויות. נגיד יונה, עוד מעט זה ישתנה. הנה, ישתנה ליונה. אוקיי. ונגיד יש עוד אפשרויות. נגיד פינגווין כזה. זה עוד מעט יתחלף. יתחלף לפינגווין. אני פשוט חושב שהכי יפה והכי מובן
הכי יפה והכי מובן זה הציור של אפל. אולי אני אשנה בהמשך. טוויק הבא זה סליפ אפקס, שאתה מכבה את המסך